שלום לכולם, אנחנו בחלק ב' של אותה שאלה במבחן מפמ"ר תשע"ד, נתון המרובעים ABCD ו-PLCD הם מלבנים, הנקודה K היא אמצע הצלע AB והנקודה M היא אמצע הצלע DC, O היא נקודת מפגש אלכסוני המרובע, KLMP, שהוכחנו שהוא דלטון, ונתון ש-KO, אתם רואים? שווה לחצי PL. זה מה שנתון. הוכיחו ש-A, בואו נסמן אותו, A, K, O, P, הוא ריבוע. אתם מוזמנים עכשיו לעצור את הסרטון, לנסות לפתור בעצמכם את השאלה הזאת, היא לא קשה, תנסו. אז בואו נכתוב מה נתון לנו. KO שווה לחצי PL. AK שווה ל-KB. זה הכל נתון. נתון. נכתוב. ו-DM שווה ל-MC. תמיד טוב לכתוב מה נתון. זה מכניס אתכם לשאלה. על זווית A שווה ל-90 מעלות. למה? במלבן. זוויות ישרות. הזווית KOP הזאת גם שווה ל-90 מעלות. למה? מי יודע להגיד לי? נכון, האלכסונים בדלטון מאונחים זה לזה. נכון? אז הזוויות האלה הן זוויות ישרות. PL מאונח ל-KM. A, K, O, P זה הוא מרובע בעל 4 זוויות ישרות, כלומר מלבן. אבל נתון ש-PO שווה ל-KO שווה לחצי PL. נכון? נכון שזה נתון? PO שווה ל-KO, נמחק את זה, שווה לחצי PL. אז A, K, O, P, מלבן, בעל, זוג, צלעות, סמוכות. שוות הוא ריבוע. וזה מה שהיה צריך להוכיח. בסדר? יפה. אז אנחנו הגענו לסיומו של השיעור. אתם מוזמנים להיכנס לאתר, להקשיב לסרטונים נוספים, לשאול שאלות, להעיר הערות. לשתף, הצלחתם, לא הצלחתם, מה קורה לכם? אתם מבינים? אתם לא מבינים? להתראות בשיעור הבא.